אז גם השיר יביא עוף ויחווה ליבו לשמיים. זה מילים באלמה. הוא לא אומר חווה ליבו לשמיים. חווה ליבו לשמיים, הכוונה שאדם עושה כמיטב יכולתו בשביל ריבונו של עולם. ועל זה עולה ירח ניחוח לשם. אלא זה נאמר על מי שאין לו יכולת שלא יתייאש. לא, הוא עושה כביכולתו. זה נאמר על קורבן. אבל זה גם נאמר על תפילה. שולחן ערוך, אור החיים, א' ד', טוב מעט תחנונים בכוונה, מהרבה בלא כוונה. לא מדובר בתפילה שאדם חייב, אלא מוסיף, תהילים וכולו. עדיף קצת תהילים בכוונה, מאשר הרבה מהר. כי העיקר, אחד שם, אחד המרבה, אחד הממעיט. אם כן, אגיד מעט. בכוונה, לא. אתה עושה כמיטב יכולתך. ודאי שתצר בכוונה. אדם הוא טרוד, הוא אנוס, אין לו זמן, אין לו כוח, אין לו. יעשה מעט. אדם יש לו יכולת, יעשה הרבה. זה גם נאמר על לימוד תורה. מסכת. ברכות, דף ה, רבי אלעזר היה חולה. בא רבי יוחנן לבקרו, רבו, ראה שהוא בוכה. אולי אתה בוכה בגלל זה, אולי בגלל זה, לא, לא. אולי אתה בוכה כי לא... למדת תורה הרבה. כמובן, הלא הרבה של רבי אלעזר זה יותר מכל הרבה שלנו. למה תורה הרבה? אם משום תורה, דולו איפשת שנינו. אחד המרבה, אחד הממעיט. בלבד, שכבינו בו לשמיים. כלומר, ברור שיש אדם שיש לו יכולת לימודית, אינטלקטואלית, שכלית יותר גבוהה. ואדם פחות. אבל הקדוש ברוך הוא לא דן על פי הישג, על פי המאמץ. יש אדם, יש לו זמן. ואדם אין לו זמן, יש לו הרבה ילדים. ואדם הוא בריא, ואדם הוא חולה, ואדם לא יודע מה. הרבה סיבות יש. אלא, הוא עושה מה שהוא יכול. יכול להיות אדם שלומד הרבה, אבל הוא יכול יותר. ואדם שלומד מעט, עד גבול יכולתו. אז השני, יותר מהראשון, כמו שכתוב, בגמרא פסחים עמוד א', אחד מת, אחרי שהוא מת הוא קם לתחייה. אמר לו אביו, חשבנו שאתה מת. הייתי באמת מת. לא מה שנקרא מוות קליני, שזה אבלים. הוא באמת מת. אז תספר מה היה שם. אין מה לספר. ראיתי עולם הפוך. תחתונים למעלה, עליונים למטה. עולם ברור היית. כלומר, יש אדם פה נחשב הרבה. ושם הוא יהיה מעט, ופה הוא מעט, שאני הרבה, כי הוא עושה מה שהוא יכול. לפום צערה אגרה. אז, גם בגמרא, מה זה הבאנו? קורבנות, תפילה, לימוד תורה,
תורה ועבודה. מרגנית בפומי דחכמה ליבנה רחוב י"ז. מרגנית הכוונה, היו חוזרים על זה כל הזמן, כל הזמן. אני בריאה וחברי בריאה. אני המלכתי בעיר, ישיבה בעיר. ומלכתו בשדה, חקלאות. אני מישיבת יבנה, והוא מקיבוץ יבנה. אני קם, והוא קם, אני משכים, הוא משכים, וכו' וכו'. שמה תומה, אני מרבה, והוא ממעיט. תלמוד לומר, אחד המרבה, אחד הממעיט, מבת שכבן יבוא לשמיים. כלומר, האדם, הוא לומד תורה, הוא מקיים מצוות, הוא מתפלל, הכל הכל. אולי הוא שווה פחות מהחקלאי, שבקושי יש לו זמן ללמוד, אבל הוא עושה מה שהוא יכול. אז זה מלמד ענווה לאלה שלומדים הרבה, שלא יסתכלו על אחרים למאף למעלה. וזה מלמד לא להתייאש ולא לחוש שזה עוד שווה כלום למישהו למטה. דווקא הבוקר קיבלתי שאלה מוזרה. כל השאלות הן מוזרות. אם אני אמור מוזרה, אז היא מוזרה בריבוע. שהם מוצאים פה מה שחיפשתי, אבל זה גם. אם כל כך טוב לי, ברוך השם, בעולם הזה, זה בהכרח מוריד משכר העולם הבא. זה אברהם אבינו שחשש. השם אמר לו, שכרך הרבה מאוד. ואדם לא ייכנס לסכנה, שהם אין עושים לו נס. ואם עושים לו נס, מנקים מזכויותיו. אבל זה לא קשור. אם הוא מתאמץ, אם טוב לו, מצפים ממנו ליותר. אני נער דתי שלומד בישיבה תיכונית. יש לי קצת קינה בכל החילונים שנרצחו בשמחת תורה, שלא קיימו כל החיים תורה ומצוות, והיום הם בגן עדן, ואין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ואני מוסר את חיי בשביל התורה, ומתאמץ, לפעמים נופל, ולא בטוח שיהיה לי כזה מקום טוב למעלה, וזה קצת מאכזב לדעת שאתה יכול לעשות מה שבא לך, ובסוף תקבל עולם הבא. קודם הוא ירבב שתי סוגיות. יש מי שנהרג כי הוא יהודי, שבגמרא
זה מחפר על עוונותיו, כי ייסורים מחפרים. וקיצור החיים, זה ייסורים שבייסורים. וזה מחפר, הוא נקרא קדוש, פשוט המעריל. אבל מי שאין אדם בהם ימחיצתם, זה הרוגל עוד, שמסרו נפשם למות כדי להציל את היכלוד. זה משהו אחר. מי שנהרג, לא, מי שסתם נהרג, שודדים, זה גם מחפר. הוא לא נקרא קדוש, זה מחפר. מי שנהרג יהודי, קדוש. ומי שמסר נפשו, אין אדם בא ממחיצתם. אז החילונים שנרצחו, הם לא בדרגת אין אדם בא ממחיצתם, אבל הם בדרגה קדוש, כי הוא נהרג, כי הוא יהודי. על כל פנים, זה לא נוגע לשואל. הכל לפי המאמץ. אם הוא מתאמץ, הוא יגיע גבוה. כן, אבל למה הוא? זה מאמץ ארוך כל החיים, והוא, זה בין רגע. אבל הוא מסר נפשו שנהרג שהוא יהודי. אולי לא בכוונה, אבל בכוונה הוא יהודי. ויוצא שהוא התאמץ מאמץ אחד, אבל המאמץ, אפילו בעל כוחו, המאמץ הזה שווה עולמים. הקדוש ברוך הוא לא דן לפי הכמות, הלכות תשובה, פרק ב', פרק ג', מי שזכויותיו יתרות על עוונותיו צדיק, מי שעוונותיו יתרות על זכויותיו רשע. אחר כך הוא אומר, שיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והעוונות, אלא לפי גודלם. יש זכות שהיא כנגד כמה עוונות, שנאמר יען נמצא בו דבר טוב. המלך ירבעם בן יואש, שסילק את השומרים שחסמו בין מלכות יהודה ומלכות ישראל. רק דבר אחד הוא עשה, אבל דבר אחד הזה שווה מיליונים. הוא מאחד את עם ישראל. ויש אבון שהוא כנגד כמה זכויות, שנאמר וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. לכן הבחור הזה, כיוון שהוא מתאמץ הרבה הרבה, יהיה לו שכר גבוה. ואם זה קשה לו להתאמץ הרבה הרבה, שכר עוד יותר גבוה. זה יסוד גדול מאוד בעבודת השם. כתוב, הכל לפי רוב המעשה. בפרקי אבות. ואם למד את התורה הרבה, אתה רואה? רוב המעשה. אם למד את התורה הרבה, שכר הרבה. תוספות יום טוב, שם. הרבה במאמץ, הרבה ביחס ליכולתך. זה לא 400 מסכתות. ההרבה הוא כפי יכולת של האדם. הכל זה לפי היכולת. זה נקרא, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. מה זה טרוניה? מלכודת. הוא נותן לאדם יכולות מועטות, ואחר כך הוא מקבל שכר נמוך, אפסי. לא, זה לא ישר. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה, אלא כל אחד
כפי מה שהוא יכול. ועוד פעם, אין הכוונה שאדם יהיה עצלן. אני עושה מעט, אבל זה לשם שמיים. פיתומי מילה בעלמא. לגבי גדר, תלמוד תורה, יש סתירות בסוגיות. הנה כבר. הוצאתי רמב״ם. סתירה ברמב״ם. אנחנו אוהבים סתירות ברמב״ם. לא זוכר מי כתב ספר, תירץ כל הסתירות, והוא נפל באש. אחרת, מה נלמד? הלכות תלמוד תורה ג' תלמוד תורה א', כל איש ישראל, ישראל חייב את תלמוד תורה, בין אני, בין עשיר, בין שלם, וזה וזה וזה, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה, ביום ובלילה. שנאמר והגית בו, יומם ולילה. יומם ולילה אין הכוונה כל היום וכל הלילה. זמן ביום, זמן בלילה. הרידן הוא, אולי לא צריך, כי קריאת שמע. לא, קריאת שמע זה תפילה הזה. זה פרק א'. פרק ג'. אף על פי שמצווה ללמוד ביום ובלילה, אין אדם למד רוב חוכמתו אלא בלילה, לפיכך מי שרצה לזכות בכתר התורה, ייזהר בכל אלותיו, ולא יאבד אפילו אחד מהן בשינה, ואכילה, ושתייה, ושיחה, וכיוצא בהן, אלא בתלמוד תורה, בדברי חוכמה. אל תישן, אל תאכל, אל תשתה, אל תדבר. איך אפשר לעשות את זה מעשית? זה לא הנושא. על כל פנים, זה יותר מפרק אחד ביום, פרק אחד בלילה. סתירה. אין סתירה. מה שקראנו קודם, זה כל אדם. פה זה מי שרצה לזכות בכתר תורה. כתר תורה זה נקרא תלמיד חכם. תלמיד חכם, הוא צריך ללמוד יומם ולילה. לא לישון, לא, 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 לא. אבל מי שלא תלמיד חכם, הוא מוכר בגדים. מה, אתה רוצה שילמוד יומם ולילה? אלא הוא חייב לקבוע עיתים. וכמובן, כל המרבה לקבוע עיתים, הרי זה משובח. אבל הוא לא חייב כל רגע. סתירה. ברכות. וצבת דגניך. הנהג בהם מן הגדרך ארץ. לעבוד, דגן. כל תורה, גם בפרק אבות, כל תורה שאני מלאכה, סופה ותהל וגוררת אבות. אמר רבי שמעון בר יוחאי. כלומר, רבי שמעון אומר, תעבוד ותלמד תורה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם אדם קוסר בשעת קציר, חורש בשעת חריש, וזה, התורה מטה עליה. אלא לא, רק ללמוד. מסכת מנחות, לחם הפנים. הוא צריך לפניי תמיד, תמיד. אבל יום שישי מחליפים. לוקחים את החדש, דוחפים, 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 תמיד. אמר רבי יוסי לא. בבוקר הוא מוריד, בערב הוא שם. זה תמיד, לא עבר היום בלי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מכאן אני למד, שאם אדם למד פרק,
ביום פרק בלילה, זה נקרא תמיד, זה נקרא לא ימוש. סתירה בשביל החי, אין סתירה. זה איש תורה וזה איש עבודה. ראשית דינו של אדם על התורה, למה לא למדת? שנאמר, פוטר מים ראשית מדון. פוטר מים, פוטר את עצמו מן התורה, שימשלה למים, ראשית מדון. זה ראשית הדין שלו. אבל כתוב, שואלים אדם, נסעת ונתת באמונה, ישר בסכים, קבעת עיתים לתורה. זה לא ראשית, זה שני. תירוץ, המערשה, במערב קוק, במאמר, חובת תלמוד תורה. זה איש תורה, זה איש עבודה. איש עבודה אומרים לו, עבדת ישר, כן, לא. אחר כך, קבעת עיתים. אבל איש תורה, מה זה קבעת עיתים? אני מחפש שידוך בחור בישיבה שלכם. איך הוא? הוא קובע עיתים לתורה. זה בדיחה. מה מחזל, כל הקובע עיתים לתורה, וזה חירו וגידו. אבל יש איש תורה, לא מספיק שיקבע עיתים. זאת אומרת, אתה למדת הרבה? לא, אבל הייתי ישר בעסקים. שכוח, אבל זה בעבודה שלך. לכן יש הרבה סוגיות. איש תורה, איש עבודה. איש תורה כל רגע פנוי אפשרי. איש עבודה. יש לו עוד דברים לעשות. אבל אין חובה בבני עקיבא לשים פה תורה ועבודה. אחד רוצה לעשות איש תורה, תו, תו. איש עבודה, עין, עין. או, ליתר דיוק, תו גדול, עין קטן. תו קטן, עין גדול. בסדר. לא נכנסים לפרטים האלה. זה נשמות שונות. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. שואלים התוספות ישנים. הם לא ישנים, זה שם כזה. כשאומרים א' עם ב', העיקר זה א' או ב'? יפה תורה. עם דרך ארץ. יפה תורה. עם דרך ארץ. ספק התוספות. מביא הוכחה לכאן ולכאן. אומר הרב קוק, גבורות התורה פרק. אולי חטא. תלוי. אם זה נשמה תורה. או נשמה עבודה. נשמה עבודה. צריך ללמוד. נשמה תורה. צריך גם לעבוד. לא ללסתם את הבריאות. סיכום. אחד המרווה. אחד הממעיט. בלבד שכווה ניבו לשמיים. בקורבנות. במצוות. בעבודת השם. בתפילה. בלימוד תורה. טוב. יש לנו אורח חשוב, בבקשה, אורח חשוב, מהקו סיוע, מה שם הקו סיוע? מתחברים מחדש. מצווה גדולה, לעזור לחבר'ה שמסתבכים קשות, ואפשר לעזור להם בטלפון, לחזק אותם, וכולו וכולו. מצווה גדולה, על חשבון לימוד תורה. כי זה מצווה שאי אפשר על ידי אחרים. מי שלא לומד תורה, הוא לא יכול לחלץ מן המצער. מי ששקע בעוונות של יצרד עריות וכדומה וכדומה, ששבוי, אל תקרא טלוויז'ן אלא טלביזיון, כן, שלקוד בזה. אז יש הרבה תלמידים שהתנדבו בעבר, כמה? לא ספרתי. הוא לא ספר. פעם הבאה. הכל לפי היכולת. לא אותו דבר, ישיבה שיש 800 תלמידים, או 200, 100. וגם עכשיו, מצווה גדולה. מעייפת, סוחטת, מצווה להתנדב. הנה.